הכדור הזה הולך לקורה אחרי 10 שניות כמעט, והקבוצה המקומית עולה ליתרון. הנה הוא אריק בנאדו, עונה שנייה שלו כמאמן מכבי חיפה, והנה ההזדמנות הגדולה, זה צריך להיות בפנים, עכשיו להיכנס! כן, 1-0 מכבי חיפה! אלון תורג'מן עושה את זה אחרי פחות מ7 דקות. הנה שער החוץ שמכבי חיפה כל כך רצתה להשיג, והיא עושה כאן צעד ענקי לעבר עלייה לשלב הבא במוקדמות הליגה האירופית. אלון תורג'מן, שער במשחק הראשון, שער היום, השחקן שאריק בנאדו הימר עליו. הקהל שעודד די שקט עכשיו, והנה כמעט 2-0, ואולי קטן כובש! כן, 2-0! יניב קטן! לא התלבש לו הכדור על הרגל, אבל זה נכנס וזה מה שחשוב. מי היה מאמין, סגי, שאחרי 10 שניות מכבי חיפה כמעט ספגה עם כדור שפגע במשקוף, ועכשיו היא מובילה, עוד לא עברו 10 דקות והיא מובילה כבר 2-0. הגיעו עם הרבה מאוד אמונה, ועכשיו אולי כבר סופגים את השלישי. האם זה פנדל? כדור עונשין מ-11 מטר מקבל את מכבי חיפה. שולח רגל לכדור בקלילות. 3-0 מכבי חיפה. רובן ראיו. לא יאומן, עוד לא עברה רבע שעה, 3-0 למכבי חיפה. בקים, סירות קצרות, סירות ארוכות, תנועה של אין נבדל, טוואטחה שם, יכול להבקיע בעצמו, צריך להבקיע בעצמו, הכדור הזה פוגע ביד אולי של השחקן, עכשיו חן עזרא, עזרא מנסה, לא מוותר, וואו, איזה גול, גולסטו דה אבוחצירא, 4-0. שמעון אבוחצירא חיכה לרגע הזה, שהכדור סוף סוף ייכנס. כמה השער הזה חשוב עבורו יותר מאשר עבור מכבי חיפה. 3-0, 4-0 אותו דבר, אבל איזה גול! איזה גול של שמעון אבוחצירא. הוא פנטסטי, ושוב היתרון של טוואטחה, פשוט היתרון המהירות שלו, הוא לבד לגמרי בהתקפה הזאת, הוא מגיע בלי אף שחקן ששומר אותו, פרמוק מדדה 10 מטר מאחוריו. אין עזרא, עדיין עזרא לא מצליח להכניס את זה פנימה, קטן עדיין לא הסתיימה ההתקפה, וזה חייב להיכנס, וזה נכנס, חן עזרא, 5-0, מניטה במכבי חיפה. כמו הרבה התקפות טובות של מכבי חיפה, גם זאת התחילה כשמעון אבוחצירא בא לאמצע, עוצר כדור עם הגב לשער של היריבה, מניח את הכדור הלאה וממשיך את התנועה שלו שמאלה. תראה איזה סיפור אהבה, תראה איזה רומנטיקה. אמרת שמכבי חיפה גורמת כל מה שהיא רוצה, בוא נראה לך מה אנחנו רוצים. הניצחון הכי גדול של קבוצה ישראלית באירופה זה 6-0 של מכבי חיפה על גלנטורן. בוא נשמור את זה היום. כן, אבוחצירא התחיל את המהלך, תראה פה הוא כמעט גומר אותו גם, שחן עזרא כובש גם במשחק הזה. אלעד גבאי מרשה לעצמו לעלות בדקות האחרונות יותר מאשר בתחילת המשחק, כאשר ראינו את טוואטחה פורץ משמאל, אבל גבאי נשאר מאחור. טוואטחה טוב, הנה עוד אחד, 6-0 אבוחצירא. זה באמת כבר הופך להיות סיפור מדהים. 6-0 במחצית. זה משווה את התוצאה הגבוהה ביותר של קבוצה ישראלית השיגה באירופה, וכל זה במחצית אחת. ושוב תראה את העבודה של תורג'מן ושל אבוחצירא כשני חלוצים יחד, זה פשוט פנטסטי. תראה את התנועה של תורג'מן, איך הוא סוחב אליו בלם, מאפשר לאבוחצירא לנצל את המהירות של מול בלם ולבוא עם הפנים לשער לבד. שוב, אתה רואה את התנועה של תורג'מן, את האלכסון הזה? האלכסון הזה זה הגול. פשוט יוצא מהכלל. כן, טלב טוואטחה מבשל.